אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. שוב אף אחד עוד לא הגיע. כולם שכחו אותי. אני אספור עוד פעם אחת עד עשר, וזאת תהיה הפעם האחרונה. ואם גם עכשיו אף אחד לא יבוא אליי עד עשר, אז אני אספור עוד פעם עד עשר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, תשע, עשר. ידעתי. טוב, אז אם אין אף אחד, אני אתחבא לי ושיחפשו אותי. אוי, שלום. אתם מחכים לי הרבה זמן, אני פשוט לא הספקתי להגיע. בואו נשים את זה פה. זהו. רגע, אתם יודעים מה? אני ארגן רק כמה דברים ואני מיד חוזרת. אני מיד חוזרת. אותי היא לא חיפשה. אני כלל לא קיים בשבילה. לא צריך בלי טובות. אני אסתדר יפה מאוד לבדי. סוף סוף אני מרגישה בבית. אוי, נפלא. עכשיו אני יכולה לשבת לי בשקט ובנחת ולראות סרט בווידאו. נדליק את הטלוויזיה רק. ככה. אוי, חבל שבאתי אלינו. אני דווקא מאוד מתגעגעת אליו. היינו יכולים לראות סרט ביחד, אבל אין ברירה. נראה את הסרט לבדי. נדמה לך שתראי את הסרט לבדך. בת, שלום. איפה היית שובב שכמותך? הייתי בכל מיני מקומות מאוד מאוד מעניינים. באמת? כמו מה? כמו איזה מקומות למשל? אל תשאלי. אני לא שואלת. מה? את לא שואלת? לא. טוב, הכי טוב שלא תשאלי. נכון. יו! כמה קלטות הבאת לנו, איזה כיף! ראית איזה כיף? אני כבר רואה שאולי איזה שלושה ימים אני לא אפסיק לראות סרטים. בת, אני כבר אמרתי לך שזה לא טוב. טוב לראות יותר מדי סרטים בבת אחת. נכון. נכון. בסדר, שכחתי. טוב. טוב, אז אני אראה כל יום קצת. יופי. טוב, נו. מה? אפשר לראות איזה סרט? כן, ודאי שאפשר. אוי, עוד לא. למה? כי אני צריכה לעשות משהו מאוד דחוף קודם. יופי, יפה מאוד. רק בת ואת כבר הולכת. לא, אל תדאג, אני מיד חוזרת, ותאמין לי שכדאי יהיה לך לחכות. אבל יהיה לי משעמם. אתה יודע מה, אתה רוצה לראות סרט בינתיים? לבדי? כן, עד שההפתעה תהיה מוכנה. הפתעה? כן. בסדר, אבל אני מקווה שההפתעה הזאת לא תימשך הרבה זמן. גם אני מאוד מקווה שהיא לא תימשך הרבה זמן. הנה, בוא, אני אשים לך סרט. תזיז את הראש. בסדר? כן. עכשיו אני הולכת להכין לנו פופקורן חם וטרי. ניקח את הסיר. צריך להדליק את האש. אתם אוהבים פופקורן? פופקורן וסרט, זה פשוט נהדר. זהו. נשים כאן. איפה השמן? אוי, איך אני אוהבת פופקורן. זה פשוט נפלא. זהו. שם נשים את זה על האש. ניקח את המגבת שאני לא אשרוף את הידיים. ככה, מערבבים טוב טוב טוב. שזה יתערבב עם השמן. ועוד מעט יהיה לנו סיר מלא פופקורן טרי. אתי! מה? בואי רגע! מה הבעיה? אני לא יכולה לבוא. אתי! מה? הסרט הזה לא מעניין! למה הוא לא מעניין? הוא רק התחיל, תתן לו להימשך קצת ואתה תראה, הוא סרט נורא מעניין, באמת. אשתי! מה? לא מבין שום דבר! אל תסבירי לי את הסרט! מה, אתה לא מבין? אני לא מבין מה הם מדברים! ודאי שאתה לא מבין. בסרט הזה מדברים אנגלית ואתה לא יודע אנגלית. כן. טוב, אין בעיה. בוא נעצור, נחליף לך את הסרט. בסדר? טוב. הנה, נשים לך סרט אחר.
מקווה שאת הסרט הזה יהיה בסדר. בבקשה. בסדר. הגרעינים כבר מתפצפצים. עוד מעט זה יהיה מוכן. אתם יודעים, החוכמה בהכנת פופקורן זה לדעת מתי להוריד את זה בזמן מהאש. אפי! מה? בואי רגע! בת, אני מצטערת, אני לא יכולה לבוא. אבל רק לרגע, אני רוצה להגיד לך משהו. טוב, אז תגיד, אני שומעת. לא, לא, את צריכה לבוא הנה. טוב, בסדר, אני באה. מה עכשיו? שוב סד מסרט שמדבר אנגלית. לא, דווקא הסרט הזה לא מדבר אנגלית. אז למה אני לא מבין מה הם מדברים? כי הוא מדבר יפנית. די, נפקוואי. נהדר. יפנית? כן. ממתי אני מבין יפנית? בת, אתה צודק. טוב, נעצור את הסרט הזה ונחפש סרט אחר. באיזה שפה אתה רוצה שאני אשים לך את הסרט? אני לא יודע, אבל אני רוצה שתשימי לי בשפה שאני מבין. רגע, רגע, איזה שפה אתה מבין? אני לא יודע איזה שפה רגע, אני מבין. רגע, אתה מבין מה שאני אומרת לך עכשיו? בטח שאני מבין מה שאת אומרת לי עכשיו. בטח שאתה מבין, כי אנחנו שנינו מדברים עברית, נכון? בטח שאנחנו מדברים עברית. אז אנחנו צריכים למצוא סרט שמדבר עברית. נכון. זהו, אז אני אחפש זה ספרדית, לא. אנגלית, לא, יפנית שמנו עכשיו. כן. הנה, עברית. ואני בטוחה שבסרט הזה אתה תבין כל מילה. בבקשה. קקאו מארץ הסינים. יש לו טעם של עוד. ובכן, התוכנית להיום? אוי לא. לגהץ לבואי לא. אוי לא. מה? איפי, מה קרה? יותר טוב שלא תשאל. בסדר, אני לא שואל, אבל מה קרה? מה קרה? אתה באמת רוצה לראות מה קרה? כן. אז בבקשה. זה מה שקרה. אפי? מה? מה זה צריך להיות? מה זה היה צריך להיות? זה היה צריך להיות פופקורן. אמרתי לך שזה לא טוב לראות יותר מדי סרטים בווידאו. רץ! כל אחד אומר לפעמים מילים לא נכונות. אפילו אני. וזה נשמע מאוד מצחיק. עכשיו אני אגיד לכם מילים נכונות וגם מילים לא נכונות. ואתם תצטרכו לתקן אותי. בסדר? בסדר. נתחיל? כן. כן, יופי. כשיש עננים אומרים היום מעונן. נכון. כן. וכשיורד גשם אומרים היום מגושם? מה פתאום? כשיורד גשם אומרים היום? גשום! גשום, נכון. נכון. למה? ככה זה בעברית. אהה. עכשיו, אומרים הרבה פטריות, פטריה אחת. נכון. ואומרים הרבה שטויות, שטויה אחת. מה פתאום? נכון, מה פתאום? אז איך אומרים? שטות, שטות אחת. שטות אחת, נכון. למה? ככה זה בעברית. יפה. אומרים הרבה מטריות, מטריה אחת. ואומרים הרבה חנויות, חנויה אחת. מה פתאום? חנות, חנות אחת. נכון, ואת חנות אחת. למה? ככה זה בעברית. נכון. אומרים מי שמתלבש הוא לבוש. ומי שמתפשט הוא פשוט? מה פתאום? מה פתאום? מי שמתפשט הוא? ארום! ארום! נכון, מולי, למה? ככה זה בעברית. אם אומרים חלון אחד והרבה חלונות, אז למה לא אומרים בלון אחד והרבה בלונות? ואם אומרים בלון אחד והרבה בלונים, אז למה לא אומרים ארמון אחד והרבה ארמונים? למה? ככה. ככה זה בעברית. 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 אם אומרים קופסה אחת והרבה קופסאות, אז למה לא אומרים חולצה אחת? קופסה אחת והרבה קופסאות, אז למה לא אומרים
אחת והרבה ביצות. ככה, ככה זה בעברית. ככה, ככה זה בעברית. ככה, ככה זה בעברית. ככה, ככה זה בעברית. אם אומרים סיר אחד והרבה סירים, אז למה לא אומרים קיר אחד והרבה קירים? ואם אומרים קיר אחד והרבה קירות, אז למה לא אומרים שיר אחד והרבה שירות? למה? ככה, ככה זה בעברית. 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 ילדה אחת אמרה, כתבה מיריק סניר. אספר לכם כעת מה שמעתי באמת שקרה פעם אחת אצל משפחה אחת, כאשר ילדה אחת מלמלה מילה אחת. ילדה אחת אמרה, אטור. אמרה לאמא, תגידי טרקטור. ילדה אחת אמרה, טאטור. אמרו לה אמא ואבא, תגידי טרקטור. ילדה אחת אמרה, קקור. אמרו לה אמא ואבא וסבתא, תגידי טרקטור. ילדה אחת אמרה, טרטור. אמרו לה אמא ואבא וסבתא וסבא, תגידי טרקטור. ילדה אחת אמרה, רקטור. אמרו לה אמא ואבא וסבתא וסבא והדודה, תגידי טרקטור. ילדה אחת אמרה, קרקטור. אמרו לה אבא ואימא וסבתא וסבא והדודה והדוד, תגידי טרקטור. ילדה אחת אמרה, טרקטור. אז אימא שלה ואבא שלה וסבתא שלה וסבא שלה וגם הדודה והדוד שמחו מאוד מאוד. ואמרו לה, עכשיו תגידי אוטובוס. הולה ניניוס, כמו אסטן? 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 אוי, סליחה, אני התבלבלתי. דיברתי לכם בטעות בספרדית במקום בעברית. ומי שלא מבין ספרדית לא ידע מה שאני אמרתי. אמרתי, הולה ניניוס, כמו אסטן? ובעברית, שלום ילדים, מה שלומכם? התחלתי ללמוד ספרדית. הנה, יש לי כאן ספר וקלטת שמלמדת אותי איך לדבר בספרדית. רוצים ללמוד קצת יחד איתי? בואו נלמד יחד, נקשיב לקלטת ונחזור על מה שהיא אומרת. Buenos días, niños. Buenos días, niños. בוקר טוב, ילדים. Buenos días, mamá. Buenos días, mamá. בוקר טוב, אמא. Buenos días, papá. Buenos días, papá. בוקר טוב, אבא. בוקר... שלום, נולי. בואי תלמדי איתי קצת ספרדית. לא, אני לא רוצה, אפי. למה לא? פור קה נו? אוף, אפי. אל תעצבני אותי. את לא רואה? אין לי מצב רוח. סליחה, נולי, מה קרה? ילדה אחת. כן. ילדה אחת העליבה אותי. באמת? איך היא העליבה אותך? היא אמרה לי משהו מאוד מאוד מאוד
לי, פפי. מה היא אמרה לך? היא אמרה לי. היא אמרה לי. היא אמרה לי צ'יקידה בוניטה. זה מה שהיא אמרה לי. מה היא אמרה לך? כן. מה? צ'יקידה בוניטה. מה זה צ'יקידה בוניטה? זה משהו מאוד מעליב, אפי. באמת? מה מעליב בזה? המילה הזאת מעליבה. רגע, מה פירוש המילה הזאת בכלל? אני לא יודעת מה פירוש המילה. אני לא יודעת, אבל זאת מילה מעליבה מאוד. ואולי צ'יקידה בוניטה זאת מילה דווקא טובה? לא. מה? לא, זאת מילה מאוד מאוד מעליבה, אפי, והיא בעצמה צ'יקידה בוניטה. אוי, נולי, באמת אולי את סתם נעלב. מה דעתך שננסה לבדוק מה פירוש המילה הזאת, בסדר? אין כאן מה לברר. אני בכלל לא רוצה לדעת מה פירוש המילה המעליבה הזאת. ואני דווקא כן רוצה לדעת. צ'יקידה בוניטה. תראי, בדבר אחד אני בטוחה. צ'יקידה בוניטה זה לא בעברית. מה, לא? לא, אבל באיזה שפה זה יכול להיות? צ'יקידה בוניטה? את יודעת, זה נשמע לי כמו איטלקית. איטלקית? סבתא שלי יודעת איטלקית, בואי נתקשר אליה ונשאל אותה. אוי, דופי, תשאלי אותה, כן. סבתא? שלום, מה שלומך? זאת אפי, כן. כן, אני בסדר. סבתא, את יודעת איטלקית, נכון? אולי את יודעת מה זה צ'יקידה בוניטה? זה לא באיטלקית? לא? חבל. אז את לא יודעת מה? את חושבת שאולי זה ברומנית. רומנית. טוב, תודה. להתראות, סבתא. זה לא באיטלקית, זה כנראה ברומנית. אבל מי מדבר רומנית? אה, אני יודעת. מי? טיטי. טיטי מהבית. אוי, נכון, טיטי. נכון, הוא יודע רומנית. בואי נחייג אליו. טיטי. רגע, רגע. טיטי, שלום. כן, זאת אפי. נכון שאתה מדבר רומנית? רגע, שנייה. תשאלי. טיטי, אתה יודע מה זה צ'יקידה בוניטה? אתה לא יודע? לא. זה לא ברומנית? לא. טוב, תודה רבה, להתראות. או, חבל. זה גם לא ברומנית. באיזה שפה זה יכול להיות? מה, יש עוד הרבה שפות, אפי. בוודאי, יש עוד המון שפות. יש אנגלית, ערבית, צרפתית, רוסית, בוכרית, וספרדית, השפה שאני לומדת עכשיו. אה, כן. סילביה אס אונה צ'יקידה בוניטה. אה, אפי. תמבין חואניטה. אס אונה תשמי. צ'יקידה בוניטה. או, אפי, את שומעת מה הקלטת שלך אמרה את זה? היא אמרה את זה, כן. היא אמרה צ'יקידה בוניטה. נכון, היא אמרה צ'יקידה בוניטה, אני לא מאמינה. רגע, בוא נשמע את זה עוד פעם. חכי, תזוזי קצת, רגע, נעביר את זה אחורה. סילביה אס אונה צ'יקידה בוניטה. צ'יקידה בוניטה, זה בספרדית. וואו. איזה מילים הקלטת הזאת מלמדת. חכי, חכי, בואי נראה מה זה צ'יקידה בוניטה בעברית. הנה כתוב פה, סילביה אס אונה צ'יקידה בוניטה. כן, מה זה? סילביה היא ילדה טובה. מה? צ'יקידה בוניטה זה ילדה טובה בספרדית. אז הילדה הזאת אמרה לי שאני נולי ילדה טובה. נכון, ואני סתם נעלבתי. נכון. אז בואו נשמע את זה עוד פעם. עוד פעם? טוב, בואו נעביר אחורה. יופי. סילביה אס אונה צ'יקידה בוניטה. אפי, גם אפי אס אונה צ'יקידה בוניטה. גם נולי אס אונה צ'יקידה בוניטה. את רצת ממנו? כל אחד אוהב את ליל השבת. כל אחד אוהבת ליל השבת. כל אחד, כל אחד, כל אחד, כל אחד, כל אחד אוהבת ליל השבת. אני יודעת לשיר את זה באנגלית. Oh. Everybody loves Saturday night. אני יכול לשיר את זה ברוסית? באמת? Каждый любит субботний вечер. Каждый любит субботний вечер. Каждый любит субботний вечер.
אני יודעת לשיר את זה בערבית. ואני יודעת לשיר את זה ביידיש. יידר יידר רוטליב שבס בינך, יידר יידר רוטליב שבס בינך, יידר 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 רוטליב שבס בינך. אני יודעת לשיר את זה באיטלקית. Tutto il mondo piace il sabato sera. Tutto il mondo piace il sabato sera. Tutto il mondo, tutto il mondo, tutto il mondo, tutto il mondo, tutto il mondo piace il sabato sera. ועכשיו פעם אחרונה בעברית. כל אחד אוהב את ליל השבת. כל אחד אוהב את ליל השבת. כל אחד, כל אחד, כל אחד, כל אחד, כל אחד אוהב את ליל השבת. שלום. אריבידאצ'י. אילה ליקה. אני יודעת לשיר את זה באיטלקית. טוטי מונדו פיאצ'י סבתו סרה. Tutto il mondo, tutto il mondo, tutto il mondo, tutto il mondo, tutto il mondo piace il sabato sera. ועכשיו פעם אחרונה בעברית. כל אחד אוהב את ליל השבת. כל אחד אוהב את ליל השבת. כל אחד, כל אחד, כל אחד, כל אחד, כל אחד אוהב את ליל השבת. להתראות.